מאמי, כל הבוקר חלמתי איך זה לבלות את הלילה איתה. ואז הבנתי שאת מחפשת לך גבר רומנטי שיהיה רק שלה. בואי ונטוס אליי. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. On behalf of TAP Airlines, report to the dance floor. בואי ונטוס אליי, בואי ונעוף גבוה, בואי ונברח מכאן. אוקיי, אז בליסימה, תני סימן, את נראית לי מבוהלת, למה תני סיבה? מי זה בא? מולך צריך לבוא מולי, כי אני מוכן לתת לך את ליבי. לי מושבת כל היום במחשבות, לגמור את העבודות, להגיע אלייך. לא יכול עוד לחכות, רק ליהנות שוב מטעם שפתייך. אז תנסי אותי, נו תנסי, תני לי צ'אנס, תתני לי, אל תהססי, כי שירים אני אכתוב, פרחים אני אכתוב, את אהבתנו איש לא יעקוב. כולי מוכן לשנות, אני מבטיח, ואם אני רוצה אני מצליח, וכלום לא חשוב לי יותר, אני נשבע, רק תתני לי להוכיח. אני כל הבוקר חלמתי